תל אביב במקרה הזה. איזו טעות של אריאל הרוש. מכבי תל אביב אחת, הפועל תל אביב אחת. דור מיכה רק רצה להגביע ויצא לו גול. כן, אז זהו, שזה שילוב של טעות ומזל, אבל אני הולך יותר על הטעות. אריאל הרוש היה צריך להגיב לזה. דור מיכה כמובן שמחפש את ערן זהבי, ערן זהבי לא נוגע בכדור.